סיפרתי את זה לשנה שעברה או לפני שנתיים. אני לא רוצה לתאר לכם את הזוועות, אבל פעם לא היה חדר יולדות שם בשואה. לא היה אפידורל, חדר עיסוי, חדר מנוחה, שלושה ימים בטן גב אחרי הלידה, לא היה את זה. שם בתוך הבונקר, בתוך האוהלים, בתוך הגטו את יולדת לבד. הייתה אישה 37 קילו, ילדה כלום, עצמות, לא היה לה כלום. וידוע ש... אנשים לא... הרב מבלז מספר, היו עובדים 18 שעות ביום בשביל קערה של מים עם בוץ וחתיכת תפוח אדמה. היום בן אדם עובד פה איזה שתי משמרות, אני ואני עבד, אני לא, אני... מה אני, אני חי, אני מזל, אני נחס, אני... עובד 10 שעות, מה זה, אני אין לי מזל בחיים, אני נדפקתי זה עובד. יש לך איזה משהו, לא יודע, מה קצת השתחרר? 18 שעות, מאיר, 18 שעות! בשביל קערה עם מים, אחורי, מים! מים עם בוץ, תפוח אדמה! והיו עובדים, היו שורדים, וכל בוקר לקדוש ברוך הוא מודים. לא היה להם מה לאכול. תחשוב עכשיו אותה אישה, אני אספר לכם שהיא ילדת התינוקת, לא היה מטרנה, לא היה עושים מילג. 97 אנשים היו באותו בונקר. הילד רוצה לאכול, צועק. ויש לו דין של רודף. למה? אם הנאצים עכשיו עוברים, ישמעו את הילד הזה צועק, מה הם יגלו? שיש שם 97 איש. זה רק נולד. רק עכשיו נולד. יסכן את כולם. היה שם רב, רבי בלשוב. באו לרבי בלשוב, אמרו לו, רבנו, הילד הזה, אם הוא ימשיך לבכות, כולנו פה נמות. אמר, אתה צודק. הוא אומר, אז מה, מה? מה עושים? יש לו דין של רודף. זה, להלכה, זה צריך... אם אנחנו עכשיו נטפל בו, אנחנו נחיה לפחות. ואם לא נטפל בו, כולנו נמות בגללו. יש לו דין של רוצח. אמר, אתה צודק. אמר לו, טוב, אם ככה צריך להודיע לאמא, שאם אין אוכל, לא מוצא תאכול, זהו, מספיק. אומר לו, טוב, אני אדבר עם האמא, תן לי לדבר עם האמא, אני אדבר עם האמא. בא לאמא, אמר לה, צדיקה, את בת ישראל קודש, את קודש קודשים, דוד, אמר לה, את כתוב קודש. אם הוא ימשיך לבכות, כולנו פה נמות, את, אני, כולנו. אמרה לו, מה את רוצה, אני אעשה רבי, אני אסתום לו את הפה, אני שותבת לו, מה אני... אומר לה, מה אין לך לתת לו קצת משהו, כלום, ניסיתי, אין לי... סליחה שאני אומר לכם את זה, לא שאין לי חלב בדדיים, לא נשארו לדדיים, מרוב שהייתה 30 עצמות, אין בזרב. פתאום צרחות, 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 רואים שהנאצים עוברים, והתחילו להגיד לה, מה, את רוצה שאני רוצח בגללך? את רוצחת? אנחנו, אנשים שם רצו לסת, אתם יודעים? הרבי מצאנז, הוא קבר 11 ילדים. 11 ילדים, אישה, גיסים, בני דודים, דודים, אחיות, אחים, 1,030 בני משפחה קבר הרבי מצאנז. והרבי מצאנז הגיע פה לישראל, פתח את קריית צאנז, בית חולים לניאדו, התחתן בשנית, ואמר, עם כל מה שעברתי בחיים שלי, ועם כל מה שכולם עזבו אותי ונעזבתי, דבר אחד לא עזב אותי ואני לא אותו לעולם, זה הקדוש ברוך הוא. והוא מספר על הזוועות, הוא אומר, רמת הזוועות ברמה שאי אפשר לתאר אותה. ובאותו בונקר, הוא אומר לאישה, תקשיבי, אם את לא פותר את הבעיה של הילד, שתדעי לך, אנחנו נמות יום אחד, בין היום, בין מחר, בין בעוד 120 שנה, יש לך דין של רוצחת, ולך איזה יש דין של רוצח, דין של רודף, תזכרי. היא אומרת, הרב, אני לא אמרתי לך, אני לא, מה שתגיד אני אעשה, אני, מה שאתה אומר זה קדוש, מה לעשות? הוא אומר לה, אם הוא ימשיך לבכות, ואנחנו נהיה בסכנה, אנחנו נצטרך לטפל בזה. אז מה עושים? אומר לה, אין ברירה. מה? לחלוק אותו. אין ברירה, אומר לה. אני קשה לי. חיכיתי לה על זה. בא מישהו, אמר, צדיקה, גם לנו קשה.
אל תקחי, אל תקחי, אל תקחי. אני אעשה את המצווה הזו. תני לי, אני אעשה את המצווה. בואי נזכה אותך שהוא הציל אותנו. בואי נזכה אותך שאין כמוך. בואי נזכה אולי לחיות, נשרוד. אמרה לה, רב, הרב, אני מקיים את הלכה? כן. ככה הקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה? כן. תשבע לי. אני נשבע. טוב, אני מסכימה. איך שהסכימה הבחור הזה, המבוגר, לקח את, את התינוק ממנה, ובא לחנוק, היא אומרת, עצור, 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 עצור! מה קרה? אל תעשה את זה! כולם התיישו, אין... הרב, זה מצווה? אמרתי לך שכן. בטוח, כן. יהיה לו גן עדן? נשבע. גם לי? נשבע. טוב, אז אם זה ככה, תביא לי את הילד, אני אעשה את זה. לקחה את הילד, אמרה לשם, יחוב קדשם וריחור שכינתם. יהי רצון מלפניך שמה שעכשיו אני עושה יעשה נחת לקדוש ברוך הוא. לקחה את הילד, סתמה לו את הפה וחנקה אותו. אלה 97 אנשים שניצלו. מאיר, אתה מבין? איזה מקום? אלירן, אתה מבין איפה אנשים היו? מה? סן, אתה מבין איפה היינו? ואיזה אמונה? אתה מבין אנשים? באיזה מקומות? באיזה... רבי נחמן מברסלב, זה לפני השואה, רבי נחמן אמר דבר גדול, אמר, רבי נחמן, זה קודש קודש אם רבי נחמן אמר, אם יש עם שמסוגל לעבור את כל הקושי בעולם ועדיין נשאר נאמן לקדוש ברוך הוא, זה עם ישראל. שאיפה שלא תשים אותו, יש לו אמונה. כולם, כולם ימחקו, עם ישראל, גם שימחקו אותו, הוא יישאר לנצח. להסביר לכם מה אנשים עברו. אני לא יכול לתאר לכם מה אנשים עברו, מה כתוב בספרים שלנו. אנשים מה שלא עברו, החזיקו באמונה. אנשים קברו ילדים, ועל הבוקר, על הבוקר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אנשים קברו ילדים והניחו תפילין. אנשים עברו אלירן.